חברים, יש בינינו בוגד. בזמן שאנחנו נאבקים, אחד מאיתנו התקין פייברבוף. אולי כדאי שנלך נתק אותו מהמכשירים. אתה לא מתבייש, נדב? דקעת לנו ממיר בגב. למי קראת ממיר? פייברבוקס זה קופסת תקשורת חכמה. חברת טלפון, טלוויזיה, אינטרנט מהמגה. נדב, אני עוד צריך לחשוב מה לעשות איתך, אבל בינתיים שים גולדסטאר. זה מתחיל לרקוד חצי שעה. מה הבעיה? אפשר להקפיץ קדימה. טוב. וואי, איך אני מטל יהודה לה? כמו יהודה לוי, רק בלי אבי. דילוג לתוכנית הבאה. עוד פיצ'ר חכם בהוט פייברבוקס. חוויית תקשורת חדשה בקופסה חכמה אחת. הצטרפו לטריפל פייברבוקס ותקבלו את הקופסה ללא תשלום. להצטרפות כוכבית 6900 ובאתר. הוט, תהנה מכל רגע.